פרס ישראל בתחום חקר לשונות היהודים וספרויותיהם וחקר התרבות העממית מוענק לפרופסור חווה טורניאנסקי. הפרופסור חווה טורניאנסקי היא מחשובי ההוגים ומגדולי חוקרי היידיש בימינו. גדלתי במקסיקו, בבית של מהגרים ממזרח אירופה שהקפידו מאוד מאוד על היידיש. יידיש הייתה לשון האם שלי, ינקתי אותה עם חלב אמי. הפרופסור חווה טורניאנסקי היא חוקרת בעלת עושר ועומק נדירים. יריעת מפעלה המדעי נפרסת על פני מרחב התפוצה האשכנזית ומקיפה את היצירה בלשון היידיש מהטקסטים הראשונים ועד תקופת ההשכלה ופריחתה של ספרות היידיש המודרנית בראשית המאה ה-20. בתרבות אשכנז, מי שידע עברית הם אלה היו השכבות המשכילות. העם הרחב לא ידע, הוא נעזר ביידיש כדי להבין את העברית. אז אני הלכתי לחפש מה עשו, איך גידלו את הילדים, מה עשו אנשים, איך הם נתבטאו, איך הם קיבלו את העולם הרוחני שלהם. עבודתה המחקרית הרב-תחומית עוסקת בהיבטים ההיסטוריים, הלשוניים והתרבותיים של מציאות דו-לשונית שהתקיימה בתפוצות ישראל מהעת העתיקה עד התקופה המודרנית. ספר שהוא מרכזי במחקר שלי הוא ספר הזיכרונות של גליקל המל שכתבה אותו ביידיש ותרגמתי אותו לעברית. הנה, היא התחילה לכתוב ב-1691, גמרה ב-1719, וזאת תעודה היסטורית וספרותית יוצאת מן הכלל. מה שאותי מאוד מרגש בעניין הזה, שזאת אישה מאותה תקופה שאנחנו לא היינו מאמינים שגם חושבת שמה שהיא חושבת ראוי להיכתב ושמישהו יקרא את זה. מחקריה הם נכס צאן ברזל והם בגדר משנה סדורה, רהוטה וברורה. יש לנו תלמידים מצוינים, הם מדברים יידיש שוטפת, לפעמים אני חושבת אפילו יותר טובה מהיידיש שלי. גאוותי הגדולה היא על התלמידים יותר מאשר המחקר. היא אחת החוקרות המצטיינות בתחומה ויש לשאת על נס את תרומתה למחקר. אני חושבת שיידיש זה אוצר מרכזי של תרבותנו, ואנחנו בארץ קצת שכחנו אותו. זאת השליחות שלנו, לשמור את האוצר הזה. התרבות הגדולה הזאת צריכה להמשיך לחיות אצלנו, אנחנו צריכים לחקור אותה, ללמוד אותה, ולשאוף ממנה את היופי ואת החשיבות ואת התכנים שהיא ידעה לייצר. ועל כן מוענק לה פרס ישראל לשנת תשע"ג בתחום חקר לשונות היהודים וספרויותיהם וחקר התרבות העממית. אני מתכבד להזמין את פרופסור חווה טורניאנסקי לשאת דברים בשם מקבלי הפרס. כבוד נשיא המדינה, מר שמעון פרס, כבוד ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו, מכובדיי, יושב ראש הכנסת, שר החינוך, נשיא בית המשפט העליון, ראש העיר ירושלים, קהל נכבד. בתחילו ורחימו נעניתי לבקשה לשאת
לשאת את דברים של מקבלי פרס ישראל השנה, שנת ה-60 להיווסדו של ציון ההוקרה והכבוד הגדול ביותר שהמדינה יכולה להעניק לאזרחיה. מתחומי עשייה שונים אנחנו באים, ובזכות זכייתנו היינו, כמו קלות הפרס והחתנים שקדמו לנו, לנציגים נבחרים של רבים וטובים העושים במלאכה למען החברה והמדינה במחקר ובמדע, ביצירה ובבנייה, במסגרת המפעל החי המשותף לכולנו והנותן משמעות לעשייתנו. בתחילת מרץ 1950, עוד לפני שמלאו שנתיים להכרזת המדינה, ראה לנכון ראש הממשלה ושר הביטחון דאז, דוד בן גוריון, להצהיר נמרצות כי לפני כל מוטלת עלינו החובה הדחופה של גאולת היצירה העברית. כתבי יד עבריים רבים עבדו בצוק העיתים ומחמת המציק, ומי יודע כמה מהם נשמדו במלחמת העולם השנייה. אך עדיין ישנם אלפי כתבי יד עבריים בספריות בעולם, ומדינת ישראל שומה עליה לאסוף ולכנס נידחים אלה, נדחי רוח ישראל בגולה. אי אפשר להשיג ולרכז בישראל כתבי יד המקוריים, אבל צילומים אינם נופלים בערכם השימושי מכתבי היד עצמם, וזאת אשר עלינו לעשות בהקדם, בלי דיחוי, בכל המרץ, לרכז הצילומים באוניברסיטה העברית. עד כאן דבריו. על כינוס נדחי רוח ישראל אלה הוקם המכון לתצלומי כתבי יד של הספרייה הלאומית, שהפיח רוח חיה במפרשים של חקר מדעי היהדות. תביעתו הדוחפת של בן גוריון היא עדות ניצחת לשאיפה הנחושה של ההנהגה דאז לקבץ במדינה היהודית שזה עתה נולדה את פזורי ישראל מארבע כנפות הארץ יחד עם פירות יצירתם הרוחנית. לאסוף כאן את האדם מישראל יחד עם אוצרות תרבותו. להציל את הנפש, לא רק את הנפש אלא גם את הרוח. כעבור 3 שנים ייסד בן ציון דינור, אז שר החינוך של מדינת ישראל, היסטוריון ומורה דגול, את פרס ישראל, וקבע: מתן פרסי ישראל ביום העצמאות בא להדגיש את הקשר הפנימי האורגני בין עצמאות מדינית ובין עצמאות רוחנית. קביעת הטקס ביום העצמאות באה להזכיר לעם חזור והזכר כי עצמאותו של עמנו תלויה בעוצמתו הרוחנית, ואין עוצמה רוחנית לעם אם אין העם שוקד על עצמיותו. ב-60 השנה שחלפו מאז זכינו לשפע הישגים מפוארים וגילויים פורצי דרך בתחומים השונים של המדע, המחקר והמחשבה. חלקם תרם להשארת הידע ולהעמקת ההבנה בהתנהלות העולם שבו אנו חיים ובהתנהגות האדם בו. חלקם חשפו מקטעים עלומים בתולדות תרבותנו או זרעו אור חדש על הידועים, ואחרים באו להיטיב עם גופנו, לרפא את חוליינו, להאריך את ימינו ולשפר את רמת חיינו. פרץ אדיר של שגשוג יצירתי בספרות ובמוסיקה, באומנות הפלסטית ובאומנויות הבמה, הניב פרי הילולים, מרחיב דעת ומרומם נפש. לא בכדי מעוררים ההישגים הללו השתאות גדולה, אך עדיין ארוכה הדרך אל העוצמה הרוחנית המיוחלת, ורבים האתגרים הניצבים לפנינו בכל תחומי החיים והעשייה. בדרך אל התיקון החברתי הנדרש בדחיפות, חייבים לשמש נר לרגלינו מצוות ועקרונות יסוד ממורשתנו הקדומה, מהם השגורים בפינו, כמו כל אדם נברא בצלם אלוהים, מה ששנוא עליך אל תעשה לחברך, או ואהבת לרעך כמוך, ומהם נדירים יותר. למשל, כאזרח מכם יהיה לכם הגר איתכם, ואהבת לו כמוך.
לא תעשוק שכיר, עני ואביון, מאחיך או מגריך, אשר בארצך בשעריך. ומתחום אחר, אשרי אדם מצא חוכמה, ואדם יפיק תבונה, כי טובה חוכמה מפנינים, וכל חפצים לא ישבו בה. עוצמתנו הרוחנית נתונה בסכנה. לפתחה רובצים בורות וניכור, צרות אופקים ושוויון נפש. התיקון בנפשנו הוא, והגשמתו תובעת את הרמת קרנם של מדעי הרוח והחברה, את טיפוחם הלכה למעשה ואת חיזוק מקומם במערכת החינוך. מדעים אלה הם החוקרים את רוח האדם ואת החברה האנושית. הקנייתם היא שנוטעת באדם שאיפה להבין את עצמו ואת זולתו, כוח לפקח תודעה חברתית, רצון להיות מעורב בחיי הקהילה, ויכולת לקבל החלטות מבוססות על ידיעה והבנה. מקומם הראוי של מדעי היהדות במסגרתם מובן מאליו, כדברי דינור, אין עוצמה רוחנית לעם, אם אין העם שוקד על עצמיותו. וזאת דווקא בעם שבעברו עמדו בראש כינויי הגנאי המבסים ביותר, הצירופים בור ועם הארץ, בור מדאורייתא וגוי גמור, הנאמר רק על יהודי שאינו יודע דבר על יהדותו. בכוחם של לימודי היהדות להפגיש אותנו עם מכלול החיים, המחשבה והיצירה היהודית על גלגוליהם במשך הדורות, רוב הזמן כמיעוט בקרב עמים אחרים, ולהנחות אותנו בהגדרת זהותנו כיחידים וכציבור במדינתנו העצמאית. אז תוכל להתגשם השאיפה של יהדות זמננו לחיבור בין יידישקייט ומנצ'ליכקייט, יהודיות ואנושיות, במסגרת של מדינה יהודית ודמוקרטית לתפארת. ביום חגה של המדינה כולה, כפולה השנה שמחתנו, ולא לשווא אנחנו נקראים חתן או כלה. תודה וברכה שלוחה לכל המלווים אותנו בדרכנו, ולכל המשתתפים בשמחתנו. ומעל הכל, מלא הלב רגשי תודה עמוקים למדינת ישראל, ולרקמתה האנושית החיה, שגם אפשרה לנו להצליח במעשינו, וגם זיכה אותנו בכבוד גדול. תודה רבה. תודה לפרופסור חווה טורניאנסקי.